התעופה ממשיכות לבטל טיסות לישראל וממנה, מה שמותיר יותר ויותר משפחות בישראל בסימן שאלה לקראת חופשות הקיץ. החברות הישראליות ממשיכות לטוס ולעלות מחירים, החברות הזרות מתחילות לקצץ, לוקחות צעד אחורה. אז כדי להבין איך מזמינים חופשה לקיץ בצורה בטוחה ביותר, מור פפקין, מנכ"לית טריפ גרנטי, לילה טוב. כאמור, המון משפחות מתכננות חופשת הקיץ, מה ההמלצה שלך לאור האירועים? לחכות? אז זו שאלה מאוד טובה מה שאתה שואל. אנחנו בדיוק אחרי חגי פסח, אפריל, הסתיים, מה הגיע, ואנחנו פחות או יותר נמצאים בהזדמנות האחרונה, להזמנת חופשות גם קיץ וגם לחגי תשרי שמגיעים, ועדיין במחירים משתלמים. עכשיו, אתה בטח תשאל אותי, אז אני אקדים ככה את השאלה. נו. אבל מה אנחנו עושים עם כל המצב והחוסר יציבות? בדיוק. ב5 שנים האחרונות, אנחנו באמת חווים כל שנה לא יציבה מסיבות כאלה ואחרות. ולכן מה שמאוד מאוד מאוד חשוב לעשות, זה לבדוק כשאנחנו מכוונים את החופשה, מה התנאים שההזמנה שלנו מאפשרת לנו, מה הזכאות שלנו, מה אנחנו יכולים לעשות חליל במקרה של ביטול. אנחנו יודעים ומכירים שככל שמזמינים מראש, אז למעשה חוסר הוודאות עולה באופן טבעי, ועל אחת כמה וכמה בתקופה הזו, ולכן חשוב מאוד לבטח את עצמנו במידה ונחליט שאנחנו לא נוסעים מכל סיבה שהיא. או לא יכולים, אבל רגע, איך עושים את זה תכלס? מה שאנחנו יכולים לעשות, כמו שאנחנו עושים בכל מוצר יקר ערך היום שיש לנו, זה אנחנו עושים ביטול טיסה מכל סיבה, כן. שמאפשר לנו לבטח גם את הטיסה, גם את כל המרכיבים של החופשה שלנו. זה יכול להיות מלון, זה יכול להיות אטרקציות, זה יכול להיות הופעות, כרטיסים לכדורגל, לכדורסל, כל דבר שאנחנו רק רוצים. ובמידה ואנחנו מחליטים לא לנסוע, אז אנחנו בעצם יכולים לקבל את השליטה לידיים שלנו, לבטל ולקבל החזר כספי. טוב, נראה לי שזה בכלל נכון לבטח את עצמך בתקופה שהכל עולה, ולפחות אתה תהיה מבוטח. זו שאלה מצוינת. כן. אז ציינתי מקודם, וזה בדיוק מה שנקרא הטיפ, להזמין מראש. אנחנו יודעים שחברות תעופה פותחות את הטיסות שלהם שנה קדימה, וככל שמזמינים מראש, מצליחים לקבל את המחירים הטובים והמשתלמים ביותר. נכון. יוקר המחיה משפיע, אנחנו רואים את זה גם אצל הצרכן הישראלי, שמזמין, ולפעמים כשהוא מתקרב למועד, הוא מרגיש את הקושי שהוא לא מצליח לעמוד בהוצאה, והוא מבטל ומקבל את ההחזר שלו. אז מה שנכון לעשות, וזה הטיפ הכי גדול שאני יכולה לתת, להזמין כמה שיותר זמן מראש, לנעוץ ולקבל את המחירים הזולים והמשתלמים ביותר, אם חס וחלילה מכל סיבה ולא משנה מה, אם מחליטים לא לטוס, יכולים כמובן לקבל החזר כספי באמצעות הביטוח. חשוב מאוד, מור, תודה רבה, לילה טוב. תודה לך.